נמצא איתנו עדיאל חן, שהוא אמן ויוצר בעץ. שלום עדיאל. שלום אודליה. אתה מגדיר את עצמך כאמן בעץ. מה זה אומר להיות אמן בעץ? בראש ובראשונה, להתחבר לעץ, לאהוב את החומר, וכמובן להכיר את התכונות של העץ. אני בעיקרון התחלתי מרהיטים, זה אומר שולחנות אוכל, ספות, שולחנות סלון, פרטי ריהוט, ובשלב יותר מאוחר התחלתי בתחום המטבחים. עץ זה חומר טבעי, חומר חי, צריך לדעת לעבוד איתו, צריך לדעת לעבד אותו, צריך לדעת לחבר אותו, להרכיב אותו, בסופו של דבר ליצור מוצר שיהיה עמיד לאורך שנים. לכן צריך להעביר את העץ טיפול מתאים. בראש ובראשונה זה אומר לייבש את העץ בתנור לטמפרטורה של 7 מעלות, במטרה למנוע עיוות של החומר עם הזמן. דבר נוסף זה טכניקת הבנייה עצמה של הרהיט, בצורה כזו שהעץ יהיה מחובר מכל הכיוונים ובעצם לא ישחק. עצים מגיעים לארץ מ5 יבשות בעולם. אני לא מגדיר עץ טוב או עץ לא טוב, אלא יש סוגים שונים לשימושים שונים. מבחינת צביעה, יש טכניקות צביעה ויש מגוון אפשרויות. מסתובבות כאן בין הדברים שיצרת, אני די קולטת איזשהו סגנון שהוא קלאסי, עתיק מצד אחד ומצד שני מאוד מודרני. אני מקבל השראה בעיקר מרהיטים מלכותיים, מה שנקרא. רהיטים שמשדרים מלכותיות מסוימת. רהיטים עם נוכחות, עם אמירה, עם צבע. אני מאמין שריהוט צריך לעמוד במבחן הזמן. זאת אומרת, ריהוט שאני עושה היום יחזיק גם בעוד מספר רב של שנים. אני נהנה מכל תהליך יצירה. אם זה רהיט ובמיוחד מטבח. המטבח הוא חדר מאוד מרכזי בבית, מאוד שימושי, חייב להיות מאוד פונקציונלי, ולכן אני רואה את זה כאתגר. מהסיבה שמטבח יש לי קשר יותר חזק עם הלקוח, זה דורש יותר הכרה מעמיקה עם הלקוח. כי בעצם המטבח צריך להיות פונקציונלי ומתאים ללקוח ספציפי. דיברנו על עץ מלא, ואני רואה שכאן, בניגוד למטבח של אמא שלי, שיש כאן עץ מלא בתור משטח עבודה. תראי, בעבר, במקור השתמשו בעץ. כל המטבחים היו מעץ מלא. המשטחים היו מעץ. פשוט, עם הטכנולוגיה שהתקדמה, נוצרו כל מיני תחליפים. למה לי לעשות מטבח מעץ? מטבח זה חדר חם. אם בעבר היו עושים מטבח באיזושהי פינה צדדית, היום מטבח זה מרכז הבית, לב הבית, ובדרך כלל גם מחובר עם הסלון. כך שזה הכל נהיה בעצם יחידה אחת. אני בראש ובראשונה מתייחס למטבח כרהיט. זאת אומרת, מצד אחד הוא צריך להתאים לאופי של הבית, לאנשים, להיות מעניין. מצד שני הוא חייב להיות פונקציונלי, למלא את כל הצרכים של הבית. אז באילו חומרים בעצם אנחנו יכולים להשתמש כדי ליצור את המשטח שמחליף את השיש? כן, אנחנו משתמשים עם משטח שנקרא בשפה המקצועית בוטשר בלוק. יש מספר סוגי עצים קיימים שמייצרים מהם את המשטח הזה. למשל יש לנו פה מייפל, שהוא בהיר, שזה מתאים יותר למטבחים כהים. יש לנו פה דובדבן, שהוא אדמדם, אפשר לראות גם בוק. כל העץ הוא שונה במרקם, בצבע ובטקסטורה, ולכן גם המשטח בסופו של דבר נראה אחרת. זה משטח שנעשה במפעל, בטכנולוגיה מאוד מתקדמת, כך שהמשטח הוא חזק ויציב. הגוף עצמו של הארון הוא מעץ מלא, סוגים שונים. כאן יש לי להראות למשל עץ אגוז ברזילאי, ויש כאן מייפל. טקסטורון, מרקם שונה, צבע שונה, וכמובן שניתן גם לגוון את זה בצבעים שונים וליצור אין סוף אפשרויות. עכשיו, את הדלתות של המטבח, אני משתמש בעץ תלת שכבתי. זה עדיין עץ מלא, אבל שמורכב מ3 שכבות ומודבק בשתי וערב. הטכנולוגיה הזאת בעצם מונעת את העיוות. עץ מלא, למרות שבמטבח יש חום, קור, עדים, עדיין העץ נשאר ישר, יציב, למשך שנים. לסיום עדיאל, יש איזשהו טיפ שאתה יכול לתת לאוהבי העץ שצופים בנו כרגע, איך להימנע מזיופים? זה נכון שהטכנולוגיה היום מתקדמת, והיום עושים כל מיני ציפויים שהם דומים לעץ, אבל ממש רחוקים מלהיות עץ. זה עניין של אמינות. חשוב מאוד לבדוק עם מי אתם עובדים, ולקבל מפרט
מדויק, ספציפי, של המרכיבים.